חדשות ספורט יום שני, 23 באוקטובר. דני עבדיה העריך את חוזהו בארבע עונות נוספות בוושינגטון בעין בי אדונות 2028-2029. כל הכבוד לדני עבדיה על השחקן האדיר והעצום והגדול מהחיים הזה שהעריך את חוזהו בארבע עונות נוספות בוושינגטון בעין בי אדונות 2028-2029. בעונה האחרונה הוא העמיד ממוצעים של 9.2 נקודות למשחק. העמיד ממוצעים של 6.4 ריבאונדים שהוא לוקח למשחק ו-2.8 אסיסטים ממוצעים, ממוצעים אני מדבר, למשחק. לפני כמה ימים, דני אבדה כלה 18 נקודות ב-20 דקות בניצחון טורונטו על וושינגטון 134-98. כדורסל, מכבי תל אביב והפועל ירושלים צפויות לארח את משחקיהם הביתיים באירופה בכדורסל בסרביה, בסרביה, בסרביה. אתמול בכדורגל, אפולון לימסון יצחה 5-0. את זקק יו, בשער של זקק יו, שיחק יגאל בקר, ואליאל פרץ כבש צמד. גדלמן רוחק בהפסד קנט לברוש. 0-2, גדלמן רוחק. עם ישראל חי וחזק מתמיד, רק יחד ננצח. אני בטוח שננצח. ונתפלל שיהיה רק טוב, נתפלל לבש, לבשורות טובות, נתפלל לימים טובים יותר, רק יחד ננצח. עם ישראל חי וחזק מתמיד. עם ישראל חי. נתקן ספורט להתראות.